טוב, בואו נמשיך. אז אנחנו מנסים להתחבר לשרת בברק. אז בואו בברק, אז בואו נסגור רק את זה, זה מיותר, וגם זה מיותר, גם זה מיותר. ובואו נראה מה קורה כאן. אז make word, זה start up, זה get address info. זה הצליח. השאלה היא מה הוא מקבל בתור address info, אם זה משהו שקשור למשהו שאנחנו מכירים. address, data, 35, לא, כן, אני לא יודע מה זה הדברים האלה בכלל. מה זה 35, מה זה סולמית, דברים נורא מוזרים. זה בידיעה שהפסנו קודם את ריזלט, איפה ריזלט? את ריזלט, הנה, התחלנו את הפוינטר, זאת אומרת, הם חיזנו את זה למשהו, הם החזירו את זה למשהו, ונראה ש... פמילי 2, סופי טייפ 0, טוב, נראה מוזר, ויצירה של הסוקט, אז זה כבר לא אינוואליד סוקט, כמו שזה היה בהתחלה. יופי, מה זה invalid socket? זה מינוס אחד, נכון? מינוס אחד, כן. וסוקט אדרס וקונקט, והוא נכשל. הוא לא מצליח להתחבר. SSA, מה זה SA? בואו נראה SA. סוקט מעליי. שורה מעל קונקט. סוקט אדרס, סוקט אדרס מאופס. מה יש בסוקט אדרס אחרי? אז זה, השאלה היא, סוקט אדרס צריך למלא אותו בערכים, זה לא הגיוני ככה. אז בואו נעשה F1 ונמתין. יפה, בואו ניתן לו גם sync, לא שאנחנו צריכים את זה, connect function. יופי, אבל מה שאני רוצה זה את, את רצף הדוגמאות שלהם. רצף הדוגמאות ב-using, getting started, client, creating, זה האדרס, וזה היצירה של הסוקט, וזה ה-connect. ה-connect, אוקיי, אז הוא צריך את ה-PTR, address ולן, זה ה-connect. מה אנחנו נתנו ל-connect? connect נתנו סוקט address, סוקט address ו-name len, והם נתנו את PTR AI address. הם לא יצאו סוקט address חדש, זה לא נכון, לא צריך את זה. מה שצריך לשים פה זה את result, את הכתובת של result. result to pointer ו-addr וכאן את result ואת name len addr len אבל זה casted ל-int וזה בלי casting אבל לא צריך addr אז לא צריך כתובת של לא צריך כתובת של למה, כי אדר עצמו, F12, הוא פוינטר בעצמו, למה? לסטרקט. מה זה פיל, מה זה כל זה? מה זה F12? loud F12, זה... הדבר הזה, definition to force a compile error when macros are used improperly relies on visual studio for a source annotations. מה זה? אם אני אעשה F12 אז אין לו מה להגיד. זה כבר מעבר להבנתי. אני יודע שהוא מצרף, אם יש לו את P, הוא פשוט מצרף את allowed כף תחתון ל-P. אצלנו P אצלנו פי זה AI Adr Len, אז AI Adr Len מצורף ל-Allowed עם דולר, עם קו תחתון, קו תחתון. לא יודע,
אני יודע מה זה אומר. בכל מקרה, זה כבר פוינטר לסטרקט סוק אדר F12. סוק אדר זה שני השדות האלה, בסדר גמור. טוב, אז אם ננסה להחזיר אותו, הוא יזעק. אז בואו נגיד לו אתכן מחדש, נחכה לו. יופי, יש שגיאות. לינקר אומר check for insufficient disk space, invalid path or insufficient privilege. מה שה-PDB writing to program database, הקובץ PDB. בואו ננסה להגיד לו rebuild, נראה אם זה יעזור. אם לא, נעשה את הוויז'ואל סטודיו מחדש, אבל build succeed, אז זה בסדר. אז בואו נגלול את זה קצת, יש break point ונריץ. יפה, ו-connect 0, מה זה אומר? איך נשאר אותו ערך? נראה שהפעם זה דווקא הצליח. או, יפה, הצליח להתחבר השרת בברק. אז היינו אמורים עכשיו לראות את זה. ועכשיו הולך לשלוח לו משהו, והשרת קיבל את זה. הוא לא מראה לי אותו. לא מובן למה. בוא נגיד לו add watch. Not found. משום מה כבר כאילו ויצא החוצה. זה שורה מיותרת. יופי, אבל מבחינתו הוא הצליח לשלוח את זה לשרת בברק. אז הדבר הבא זה לכתוב סרבר משלנו ושהם ידברו אחד עם השני. שאלה היא האם נשים את הסרבר כאן או האם נשים את הסרבר בסולושן נפרד. סרבר כאן. אז זה בעצם הקליינט. אז עכבה ימני, אד אי אפשר, אפשר לעשות כי סיימנו, new project. ובואו נצמצם כדי שזה יהיה ברור. Other languages, Visual C++, Win32, Console Application. זה יהיה הסרבר 0.1. הניסיון הראשון לכתוב סרבר, בואו נגיד לו אוקיי. וכמובן נגיד לו שהוא נקי נקי, אין בו ולא כלום, שום דבר. Console Application טהור, בלי כלום. יפה. ועכבר ימני, add new item, וזה יהיה C++, ונקרא לו main, ונגיד לו add. יפה, אז בואו נתחיל. אז דבר ראשון זה void main, פתח סגור, עכבר ימני, ו-build. בואו נראה שזה מתקמפל, יפה מאוד. בואו נהפוך אותו לסטארט-אפ כדי שנוכל להריץ אותו. set as startup או לוחצים על A ואז הוא נהיה המתחיל. אז אני כבר יכול לדבק אותו. האנטר לא עובד לי. למה האנטר לא עובד? בואו נסגור, נספח אותו שוב ואנטר לא עובד. אנטר לא עובד, איפה? אנטר לא עובד בכל מקום? בואו נוטפד. אנטר עובד, זאת אומרת הוויז'ואל סטודיו נפגע. מה לגבי כאן? אנטר גם לא עובד, כאן אנטר לא עובד. הקלדה כן, אנטר לא. בסדר, אז בואו נסגור, נגיד לו לא לשמור את ה-H ונחכה ל... גם זה אמור להיסגר. למה זה? כי פתחתי את ה-MSDN מתוך ה-Visual Studio. ה-MSDN נולד מ-F1. נורא מוזר. בואו נסגור גם אותו. ונפתח Visual Studio ב-Networking 0.1. ודאבל קליק, Enter, ו-Enter, ו-Enter. מה שאני אבל רוצה זה את זה לשנות ל-Client. F2. קליינט 0.1 ונראה לי שזהו. בואו נראה איך זה נראה
הנה פה במסלניס נמצאים הקבצים ב-recording. Networking. Networking 0.1. זה ה-SLN, אבל יש פה תיקייה שנקראת Networking 0.1, והיא מכילה את Networking 0.1 Project. זה לא, מבחינת מערכת הקבצים זה לא השתנה. אבל בסדר שיהיה ככה. טוב. אז סרבר, אז בואו נעשה, מה נעשה? בואו נכתוב connect ו-F1. יפה, ו-sync ו-צמצם, צמצם, using, getting. זה היה ה-client. ועכשיו הסרבר. אז creating a socket for the server. אוקיי, אז איך בונים סרבר? בוא נראה מה הם אומרים פה. Creating a socket for the server. After initialization, a socket object must be instantiated for use by the server. To create a socket for the server, the get adr info function is used to determine the values in the sock adr structure. מה זה אומר? Port adr info, זה נראה די דומה. כן, הם די דומים. Get other info. Resolve the local address and port to be used by the server. הסרבר צריך לברר בעצמו מה ה-IP שלו. הוא יודע את השם של עצמו, הוא לא יודע את ה-IP של עצמו. אוקיי. תחביב או שאתה פן? קרלי. ויצירה של סוקט. כן, זה נראה מאוד דומה. רק הדבר הבא זה binding במקום connecting. binding זה הפנייה לכרטיס הרשת והאמירה לו שהפורט הזה אני מקשיב עליו. set the TCP listening socket, יפה. פה אנחנו מדברים עם כרטיס הרשת ומציינים שמעתה כל הפניות מבחוץ לפורט המסוים הם עבורנו. ואז listening, ואז אנחנו ממתינים לפניות של התחברות. listen אומר תמתין להתחברויות. accepting זה למשוך התחברות אחת. ברגע שהיא, כן, accept היא ממתינה, היא תוקעת מה שנקרא, היא blocking. היא חוזרת שכבר יש ביד client שיתחבר. יש לנו ביד קליינט שהתחבר עם סוקט אחר. זה לא הסוקט הזה, זה הסוקט שעליו אנחנו מקשיבים להתחברויות. קליינט מתחבר ונפתח סוקט אחר שעליו אנחנו מדברים איתו. הקליינט ידבר מעכשיו לפורט של הסוקט החדש. הפורט נבחר על ידי כרטיס הרשת, לא על ידינו. הפורט של התקשורת עצמה. זה מכיל את הפורט עבור ההתחברות, זה קצת מבלבל. זה, יש פה פורט של התחברות. אחרי שיש כבר התחברות, התקשורת היא על פורט אחר. זה כבר יהיה פורט אחר. יפה. ואז receiving ו-sending זה אמור להיות זה לחלוטין לאיך שאנחנו עובדים לקוד שלנו בקליינט שכתבנו. התנתקות, אמורות להיות שתי התנתקויות, אחת עבור הקליינט סוקט, אבל השנייה עבור הקונקט סוקט. שני סוקטים שדי לא קשורים אחד לשני, זאת אומרת אני יכול לסגור את הסוקט, את הקונקט סוקט, כדי לא להקשיב יותר להתחברויות, אבל עדיין הסוקט הזה ימשיך לתפקד. אין שום קשר ביניהם לדעתי. וזה ה-complete client and server code. יפה. אז בואו נראה. creating a socket. אז קודם כל צריך ליצור סוקט, יצירת סוקט זה על ידי קריאה לפונקציה סוקט. סוקט יוצרת לנו סוקט. אז בסוקט צריך להעביר את הריזלט שיחזיר לנו get other info. אז דבר ראשון זה get other info. אז בוא נקרא get other info. נכון, קונטרול רווח. וזה לא עושים כלום. אז בואו נוסיף כמה דברים. אז